אהלן, את עובדת פה? כן. אני יוצר תוכן ברשתות. רוצה לעשות איתי משהו מגניב? תורמת? יאללה. יש. אני רוצה שתבחרי איזה מוצר שבא לך, ואז נחשוב כזה על קריאטיב בלייב, ואת הולכת להשתתף איתי בפרסומת. יאללה, בחרתי. איזה? מדהים. מה המיוחד בבושם הזה? יצא לא מזמן לברסאצ'ה. יש לו ריח מסקי, פרחוני, פירותי. איפה יש לנו פרחים שהם לא בבושם? אולי אני הולך, כולי מסריח כזה, ואז נגיד את מחכה לי שם כולך פרחונית וזה, ואז את מביאה לי את הבושם, אני נוגע, ואז אני הופך כולי לפרחים. אז צילמנו את הבושם, צילמתי אותה, היא צילמה אותי, ואז שאלתי אותה. עד איזה שעה את פה? 4? אני הולך הביתה, אני עושה את הדבר הזה, אני חוזר, אני מראה לך. סגור. בבית כתבתי תסריט, יצרתי את החומרים, ערכתי הכל לפרסומת וחזרתי להראות לה מה יצא. חזק. יפה. ממש מגניב.